אעשה איזשהו מעבר מהיר על דרך עבודות שעשיתי לדבר על הנושא של היחסים המורכבים בין הפרינט לדיגיטל, קיבל את הפרופורציה הנכונה שלו. בעצם מה שאני רוצה להציג זה יחסים של הפריה הדדית, באמת איזושהי פרידה של בין שתי מדיום, ושאנחנו מדיומים ואנחנו מצליחים בעצם ליהנות משניהם. אני טוען שאין היום ספרים שיוצאים בדפוס שהם לא מושפעים מהדרך שבה אנחנו קוראים, קראנו, על מסך. אני עורך את המבט שלי בשלושה מבטים, ואני בעצם מתחיל ומראה איזה שהם באמת יחסי הפריה שמצליחים לפרוס את זה קדימה. אני מתחיל מהמקום הכי רחוק, שזה בעצם האובייקט, הנושא הפיזי. מראה ספר שעשיתי למוזיאון תל אביב, לצלם שוקה גלוטמן, שבעצם לקחתי את כל העבודות שלו והשארתי אותם במקור שלהם כחוברות עצמאיות שנכנסו לתוך קלסר, וככה הקטלוג בעצם נמכר, כשבעצם הרעיון שעומד מאחורי זה שאנחנו יכולים בצורה דמוקרטית כקוראים לקחת חוברת מסוימת, להוציא אותה, לסדר אותה אחרת, לזרוק סדרה שאנחנו לא אוהבים לפח לצורך העניין, או לסדר את הסדר שלהם בתוך הקלסר בצורה אחרת. הרעיון שעומד מאחורי זה הוא באמת לתת לזה איזשהו ציר זמן של הפעלה של הקריאה, ככה זה נראה מבחוץ. הקלסר, תודה, הקלסר שמכיל את החוברות האלה בפנים. פרויקט נוסף עושה דבר הפוך, זאת מעטפה שככה נמכר הקטלוג בחנות, כל אורח בתערוכה יצא עם המעטפה העצומה הכתומה הזאת החוצה לרחוב, אבל בתוכה התחבאו שני ספרים. ספר אחד גדול שהוא קטלוג אומנות, קטלוג הצילומים, וספר אחד קטנטן בגודל של עם עובד, שהוא הטקסט של האוצרת על התערוכה. ובעצם מה שזה נתן, זה נתן איזשהו ניצול של כל פורמט להיות מה שהוא רוצה להיות. הטקסט רוצה להיות קטן ואינטימי, אנחנו רוצים להחזיק אותו ביד ולקרוא אותו, בעוד שהדימויים רוצים להיות גדולים כמו שהם הודפסו על ניירות צילום ולקבל את החופש האומנותי שלהם. אז בעצם הדבר הזה אפילו יכול להיות שבן אדם שפותח את זה בבית, הוא שם את הספרון הקטן במדור הספרות ואת הספר הגדול בספרי האומנות. מבחינתי זה איזשהו פתרון שפורמט יכול לתת חופש ואמת, כאילו הספר פשוט לא משקר. דוגמה ממש אחרונה מעכשיו זה ספר שעשיתי לאורית עריף, היא קומיקסאית, העלתה בלוג הרבה מאוד שנים, אתם רואים פה מסך, צילום מסך של הבלוג, ובעצם המשימה הייתה איך להוציא ספר מבלוג, ואחרי כמה ניסיונות זה היה ברור שזה לא יכול להיות מה שאנחנו קוראים בשפה המקצועית print screen, כלומר להדפיס את המסך לספר, ובעצם ישבתי ובניתי עבורה גריד לספר גדול וחדש, היא בעצם נכנסה לשלוש שנים של ציור מחדש של כל הפוסטים, כמובן גם הצליחה לשפר אותם בדרך, אבל כל הספר הזה בעצם נכנס ל... מסורת שהיא מאוד לא קומיקסית, כי ספרי קומיקס קצת בהתאמה גם למסך, בדרך כלל אין בהם לבן, אין בהם שוליים, אין בהם מרג'ינס, אלא הם מאוד אפקטיביים, מאוד צפופים. וכאן גם במהלך הפוך אני יכול לומר, כי זה ספר מאוד מאוד אישי, ואולי היה נכון שהוא יהיה קטן ואינטימי, אולי אפילו נשי, הלכתי פה לכיוון ההפוך, שבו נתתי לה שוליים מאוד מאוד רחבים, רנסנסים, של לבן, שהשוליים האלה בעצם נתנו לה גם יכולת אומנותית, אתם רואים שהיא פולשת אליהם ומשתמשת בהם, וגם נתנו לנו איזשהו ריכוז בתוך האובייקט הגדול, כלומר יש שם סיפורים מאוד אינטנסיביים, הרבה מאוד אמת, הרבה כנות, והיה לי ברור שהדבר הזה יצא רק בעצם בזכות הפורמט הגדול. זה הספר מבחוץ, אתם מוזמנים למצוא אותו בחנות הספרים ליד ביתכם, מאוד מאוד מומלץ. אני מתקדם לעוד אספקט שבו אני רואה איזשהו קשר שהוא נושא הנביגציה.
נושא של עמודי התוכן, נושא שאני הרבה פעמים חוגג עליו כמעצב, פה זה בתוך ספר של העיר גרבוז, כמו שראיתם. עמוד התוכן, שבדרך כלל מכיל רשימות של טקסטים שנמצאים בספר, הוא מר פה בעצם לתמונות מאוד קטנות, key frames, של העבודות בתוך הספר. אנחנו רואים רק את העמוד הראשון, זה אחרי זה ממשיך. ובעצם אני כאן חושף אפילו איזשהו טריק עיצובי, כי הספר הזה לא הצלחתי לסדר אותו בשום לוגיקה אחרת, לא לפי טכניקה, לא לפי שנים, לא לפי נושאים, ולמרבית הפרודיה זה בסוף מסודר לפי צבעים. אז כל העבודות בתוך הספר עוברות לפי איזושהי סקאלה צבעונית שמתפתחת, לא רואים את זה כמובן כשמדפדפים בספר, רק עמוד התוכן חושף את זה. עבודה מאוד ישנה, מ-98, הוזמנתי כמעצב אורח לעשות את עיתון סטודיו שיצא אז לאור, ובעצם זה הקריכה מבחוץ, זאת הייתה כפולת הכניסה. אתם רואים כמה שהעיצוב הוא כבר משולב אחד בשני, טקסטים עוברים, טורים, דימויים נכנסים לתוך דימויים, ובעצם העמוד הבא, שהוא עמוד התוכן, הוא בעצם מפה. מפה שלמה של עם העיגול הכתום שכתוב בו אינך נמצא כאן, ובעצם נותן לך לראות את חלוקה השטחים, המגרשים של הכותבים והאומנים שמשתתפים בגיליון הזה. קצת בכנות זה משהו שלקחתי מתוך הדיגיטל, זה קצת דומה לתוכנות שאנחנו עובדים איתם, לתוכנה שיש בה איזשהו חלון של עימוד ואני רואה את פריסת העמודים. מאלה דברים שאני מרגיש שהדיגיטל והפרינט נשלבים בהם גם בעיקר שאנחנו כבר עובדים ככה. והתפיסה המפתית עוברת גם לספרים אחרים שלי, זה ספר ארכיטקטורה של שמעון שפירא, עוד מעט נראה עוד דברים ממנו, שעמוד התוכן שלו זה בעצם מפה של הארץ שמציינת בה איפה נמצאים הבתים ואיך זה בנוי לפי מספרי העמודים. נושא מבט שני שאני רוצה לדבר עליו זה הנושא של ה-readability, כלומר הצורך שלנו ליצור מוצר, ספר או לצורך העניין מוצרים דיגיטליים שניתנים להבנה ואנחנו יכולים להעמיק בהם ולקרוא אותם. אני חושב שבסך הכל זה קצת לוקח הרבה רעיונות ממסך גדול, מקולנוע ומטלוויזיה יותר מאשר אינטרנט, אבל יש הרבה קשר בין איך שאנחנו מעצבים היום ספרים לבין היכולת שלנו לשמוע סיפור, לספר סיפור בצורה גרפית ויזואלית, הצורך שלנו בסטורי טלינג כדי שהדבר יהיה. שמעון אדריכל מאוד מיתולוגי, ממקימי המחלקה בבצלאל, עברתי על המון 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 חומרים שלו, כאן זה מין דפי פוליו שהוא יושב עם לקוח, אתם רואים שהוא כותב מה הגבר רוצה ומה האישה רוצה בבית, והוא כבר מתחיל לעשות סקיצות שהן סופיות לגמרי, ואני רואה המון תוכניות שלו שמבוצעות ביד על גיליונות פרגמנט עצומים, ואני רואה תוכניות עבודה בגודל 1.70 מטר, ואני לא מצליח להבין איזה ספר, איזה פורמט מתאים לאיש הזה, ולאט לאט אני מתוך האבסטרקט יוצא למקום שמאוד מאוד נוח לי איתו לרוב, שזה הפורמט הרומני, הסקסי יותר, הצרפתי יותר, הרגוע יותר, המכיל, ואני עובד ועובד וכלום לא קורה, ואני מעריך את הפורמט, חוזר אחורה לשוב רנסנס, ימי ביניים, גותיקה, ורואה פתאום שהכל מתיישב במקום. זה שמעון בעצמו, יושב בסלון שלו, תנוחה שהייתה לי מאוד מאוד חשובה ליצירת הספר, ככה הספר מעוצב, קצת אתם יכולים להגיד אפילו כמו מחשב נייד שיש לו את השטח התחתון, נמצאים בו הטקסטים, שהם קרובים אלינו וקל לנו לקרוא אותם, ובמשטח העליון כמו מסך נמצאים הדימויים, ובעצם הספר מעוצב דו-לשוני לכל אורכו. שוב דבר שקצת האינטרנט ובצדק לוקח מאיתנו, כי כבר נורא פשוט להגיד שכל אחד קורא את שפתו, ואין לנו צורך כל כך במוצרים דו או רב לשוניים, אלא אם כן יש שם איזה פרטנזיה לאומית. מוזיאון ישראל למשל כבר לא מוציא ספרים דו-לשוניים. ומה שעשיתי פה זה יש פער באורך בין עברית לאנגלית, זה שוב יושב על גריד רנסנסי, חלוקה של 9, ובעצם הגריד נותן
את היחס הזה, שני הריבועים, זה דברים שגם לקחתי מתוך האדריכלות שלו. אתם רואים גם את הערות השוליים שנכנסות פה בתוך המבנה הזה, שוב משהו שכדאי להזכיר במין תפיסה אינטרנטית, הייפרלינקס, פתיחה של חלון נוסף, ועוד בעולם הפרינט שלנו, זה נמצא כהערת שוליים, במקרה הזה כללתי אותה בתוך המבנה האדריכלי, בתוך הטור. פרויקט נוסף היה פרויקט שהוציאו כל המוזיאונים ביחד בישראל, כשישראל חגגה 60 שנות אומנות. אני עשיתי את הספר הראשון ביחד עם עין חרוד. אני רוצה להתחיל לדבר פה על הנוכחות של טיפוגרפיה כדבר עודף, כוח מאוד גדול של מילה, ולאט לאט קצת להפחית אותה. לספר הזה אין כותרת בעצם. אין לו איזושהי הכרזה מאוד ברורה מבחוץ, והיא מביאה אותנו לקריאה קצת יותר אינטימית של החומרים. בתוך הספר שנערך על ידי, נערך ונעצר על ידי שני עוצרים, גליה בר-אור וגדעון אופרת, נתתי ייחוד וקול פרסונלי לכל אחת מהעמדות. זה עמוד שער וחלק של גליה בר-אור, שהיא קיבלה מבנה של שני טורים ונרקיס בלוק, הערות שוליים למטה, יחסית הרבה לבן, והחלק, זה קלוז-אפ של זה, שאתם יכולים לראות את האיכויות ואת החוסר האיכויות הטיפוגרפיות בין הבלוק לבין האישור ימין. חלק השני, פרקים שכתב גדעון אופרת, וזה הופיע לסירוגין בתוך הספר, קיבלו עיצוב אחר לגמרי, טור מאוד רחב, הדסה, כבד יותר, ממלכתי יותר. הערות השוליים נשארו שניהם בנרקיס בלוק, אבל בעצם יצרתי פה איזה מצב גם של איזה קול גברי ונשי, קול קיבוצי ועירוני, קול מאוד ממלכתי למול קול חתרני יותר. במבט השלישי אני יורד לרזולוציה עוד יותר נמוכה באמת ללג'ביליטי, לבהירות, ליכולת שלנו לזהות בצורה קלה יותר את הדברים. נתחיל מפרויקט של שמולי כץ, ספר גם שעשיתי למשכן בעין חרוד. שוב דוגמה לזה שעל החזית עצמה לא מופיע השם שלו, אלא הפרוטרט שלו, והשם בעצם מופיע רק על השדרה. אני כל הזמן מנסה לאתגר את היכולת שבה אנחנו קוראים דברים, לא לשים את הדבר כמו שהוא צריך להיקרא, אלא ליצור אצל הקורא איזושהי חוויה מורכבת יותר. הספר הזה יצא במהדורה כפולה בשני צבעים, וכל קונה או קונה יכלו לבחור להם איזה צבע הם אוהבים. שוב, איזה עניין של פרסונליזציה שבאה לנו מהרשת. הספר ערוך כולו כביוגרפיה של מעגלים מעגלים מהבית הפרטי שלו ובנותיו וארוחת הבוקר בקיבוץ לצפון, לישראל, לטיוליו בעולם. יש איזה צורך בסטורי טלינג הזה, במעגלים לאט לאט, ומדי פרק מופיע ליד, מופיע ציטוט מאוד גדול, שבעצם אומר איזושהי תמצית. אני קצת מדבר פה על שני סוגי קריאה. יש לנו קריאת דפדוף שאנחנו עוברים מאוד מאוד מהר בספר. רואים דימויים, זה ספר מאוד קטן ואינטימי, דימוי אחד לרוב לעמוד. אתה ממש קורא אותו כמו סרט, יש לו עבודה על ציר זמן, אתה מתיישב, מדפדף מאוד מאוד מהר. ואז יש לך גם את האפשרות לקרוא את הלידים האלה, שבעצם מובילים אותך ומסדרים אותך איפה אתה נמצא ומה באמת המסר של התקופה הזאת או של האזור הזה. כמובן שבירכתי הספר יש מאמר של 40 עמודים, אבל הוא לקריאה יסודית יותר שדורשת ישיבה וספה ותאורה. אז ההפרדות האלה זה דברים שאני רואה אותם כהפרדות מאוד מאוד מהותיות. שוב, אין כותרת, ספר, מוזיאון תל אביב, ככה הוא נראה בחוץ. זה בעצם מערכת של לוגויים, של הבניינים שמוזיאון תל אביב עבר דרכם, משדרות רוטשילד, מוזיאון העצמאות, לנה רובינשטיין ועד הבניין החדש שנוסף עכשיו. הספר הזה בעצם נותן לקרוא ארכיטקטורה ברמה גבוהה לכל אחד שיודע לזהות צורות. והדבר הזה בעצם מכיל, יצר איזושהי שפה גרפית, כמו הלוגו שאתם רואים פה שיושב על
אלנה רובינשטיין, בלי בעצם כותרת, לא כתוב פה אלנה רובינשטיין, כי כולנו מכירים אותו, יודעים אותו ויכולים לקרוא אותו דרך השילוב של הצורה והצילום. שוב, משהו ישן יותר, עיתון משקפיים, גם איזה לוגיקה שאנחנו כבר לא כל כך קוראים, אנחנו יותר סורקים דברים, בייחוד לגבי לוגויים, זה לא דבר שאתה אמור לקרוא, לא כל גיליון אני אמור לקרוא את המילה משקפיים, אלא ברגע שאני כבר מזהה אותה, אני סורק אותה במהירות. כמובן שזה מדבר פה גם על אופ ארט ועל פוקוס והיעדר פוקוס, אפרופו משקפיים. ובתוך הגיליון כל העיצובים היו מאוד מאוד אינטרנטיים, זה, שוב, זה סוף שנות ה-90, זה באמת איזו כניסה של הדיגיטל לחיינו שמאוד מאוד עניינה. יש אנדרליינים ולידים או לינקים שהם כל הזמן עובדים בצורה גרפית, אות פותחת עם החץ הזה, שזה במקום אות, אז היא בעצם דינמיות. זה קצת איזו הודעה בדבר הזה, שמשהו שהוא על מסך, אנחנו דווקא רוצים שהוא ירגע כדי שנקרא. תעמוד רגע, תעמם את הלוגיסט, את הקונטרסט כדי שאני אוכל לקרוא אותך, ודווקא על נייר ובגודל גדול אנחנו רוצים יותר דינמיות כדי שהדבר יתחיל לזוז. אחרי הגיליון הראשון שנשלח למנויים קיבלנו עותק אחד בחזרה מגברת מאשדוד שהחזירה אותו כי היא קיבלה עותק משומש, מסומן, במרקרים, אז היא מבקשת לקבל עותק חדש. ככה זה עוד דימוי משם. הספר האחרון שאני אציג נקרא שפת אם, יצא בעקבות תערוכה בעין חרוד, ובעצם מכיל שני צדדים. בצד הראשון שלו הוא מקראה, שנקראת חזות מזרחית, ובצד האחורי שלו הוא קטלוג אומנות שנקרא שפת אם. הספר עצמו, ככה הכריכה הפרוסה, נותנת כניסה משני כיווניה. הספר עצמו נותן, הוא כולו עשוי באיסוף, כלומר זה לא קונטרסים תפורים, אלא דפים בודדים, מה שנתן לי המון המון אפשרויות יצירתיות של סוגי נייר, צבעים, שיטות הדפסה, וגם מעניין לדעת, זה היה הרבה יותר זול. כי בעצם נורא נורא חסכתי בדפוס, הרבה פעמים אנחנו משלמים על פרוצס, על הדפסת צבע, על קונטרסים מאוד מאוד גדולים, ופה בעצם הדפסתי רק מה שאני צריך. הספר מעוצב ממש כמקראה, כמו שאנחנו זוכרים מימים עברו, טקסט מאוד גדול, מאוד ברור לעין, הבנה טיפוגרפית, אתם יכולים לראות פה את הערות שוליים שיודעות לנצל את השטח, אבל כשהן, סליחה, אני בכיוון ההפוך, אבל כשהן גדלות, אז הן דוחפות בעצם את הטקסט למעלה, לוגיקה קצת אקולוגית. בזום אין אתם יכולים לראות שהייצוג של האנגלית והערבית הם בפונטים שונים, לא דווקא דומים ומתחבאים, אלא דווקא לתת ייחוד לכל שפה, לכבד את הייחוד הגרפי וההיסטורי שלה. הספר הזה, מכיוון שהוא עשוי עם שני כיווני קריאה, יש לו מבנה גריד אחד, הקו הזה שאתם רואים למטה כמו איזה מין טליה גבוהה של הספר, בעצם מחזיק גם את החלק האחורי של הספר, אתם רואים שזה הפוך, וככה החלק השני של הספר מעוצב. אז בעצם גריד אחד, מרג'ינס אחד, משרתים את כל הספר, ונותנים לי לעבור מעברית לאנגלית ומתיאוריה לאומנות. אני מזכיר רגע, חוזר אחורה למיוריאל קופר, שעיצבה את הספר הכל כך מיתולוגי הזה, באוס, כשהייתה המנהלת של ה-MIT Media Lab, היא עשתה הרבה מאוד דברים מאוד מאוד חשובים בחיפושי הדרך בין טיפוגרפיה דיגיטלית ומרחבית לבין פרינט, וזה סרטון שהיא עשתה לספר שהיא עיצבה, באוס, שראינו כרגע, עשתה בסטופ מושן סרט שלו, כדי לראות איך הוא נראה בתנועה. אתם רואים מה שקראתי קצת סריקה או קריאת דפדוף מהירה, כמה שבלי לקרוא מילה, כיתוב ואפילו לא דימוי, אנחנו יכולים להגיד שלמדנו משהו על הבאוהאוס, רק מהסרטון של הדקה הזאת. כמובן שזה מלמד גם על ארגון וגריד וסדר והרמוניה,
אבל עצם היכולת שלנו לקרוא בצורה כל כך מהירה, ארגון מידע, ושוב, אני מזכיר שזה סטופ מושן, כי זה לפני עידן המחשב, הספר הזה עומד ביד, על גרידים ידניים עם שולחן אור, ובעצם היכולת שלנו פתאום לראות את זה באיזושהי תנועה, נתנה לנו איזושהי אפשרות לקרוא מהויות של גריד ומהויות של סדר בתוך הספר כולו. זה פרויקט שגיליתי בשלב מאוחר יחסית בקריירה שלי, אבל הוא מאוד מאוד מהותי לי, כי אני באמת הרבה פעמים רואה את החוויה שמישהו יושב עם ספר ביד כחוויה של עבודה על ציר זמן, כעבודה של, כמו סרט או כמו מרחב שקלו בין דפי הספר, ואנחנו קוראים בעצם את אותו ככה, זה סוף העבודה. אני חוזר לחזות מזרחית, הספר הקודם שהראיתי לכם, ובעצם מראה לכם אותו בסרטון, באותו אופן שתראו אותו ככה. תודה רבה, אם יש שאלות אני אשמח. תודה.